Shile yoim HaShabbos Shile yoim HaShabbos שיר ליום השבוס, זמירות, שירות ותשבחות למלך כל חי וקיים, זמירוס לשבס קודש, כאן ברדיו כל חי 93 FM, 92.8 FM, בירושלים ובסביבה. ערב שבת שלום, אגיד ערב שבס לכל המאזינים. כאן איתכם בעל קולמוס הלב והטכנאי המסור רועי קנטן. ערב שבס קודש, פרשס בחיקויסאי, ערב שבס שזה ערב שבס של ערב ל"ג בעומר, שהמון עם ישראל מאזינים לנו כשהם נמצאים בעשרי קדישה של מירון. שבס מיוחדת שממש מתעלים בפנימי של תורה. שבת מיוחדת גם כן שהאור החיים הקודש יש לו 42 פירושים מיוחדים על המילים של אם בחיקויסאי תלכי ואס מצוותיי תשמרי, ואנחנו נעמיק בהם במשך התוכנית. אז אנחנו אוטוטו יוצאים לדרך, ולבקשת מאזינים רבים אנחנו נצא לדרך עם השיר שיצאנו בה לדרך בשבוע שעבר, ארי גולדוואג עם השיר שולם עליכם מלאכי השורס שהופיע בדיסק של בני פרידמן. אז כל מה שנותר לנו רבו ישראל זה לאחל לכם האזנה עריבה, מהנה, מועילה, ולהיכנס לשבס קודש מתוך דוויקס ושמחה עילאית כמו שלא נכנסתם לאף שבת. מיד שולם עליכם, הנה זה מגיע. Sholoi Malechem Malachei Ashoris Malachei Oy Malachei Elyoy Melech Malchei HaMelochim Malchei HaMelochim HaKodosh HaKodosh Baruch Hu Sholoi Malechem Malachei Ashoris Malachei Oy Malachei Elyoy Melech Malchei HaMelochim Malchei HaMelochim HaKodosh HaKodosh Baruch Hu Sholoi Malachei, Sholoi Malachei, Oy Malachei Elyoy, Melech Malchei HaMelochim, Malchei HaMelochim HaKodosh Baruch Hu. Voyachem Sholoi Malachei, Sholoi Malachei, Oy Malachei Elyoy, Melech Malchei HaMelochim, Malchei HaMelochim HaKodosh Baruch Hu. Sholoi Malachei, Sholoi Malachei, Oy Malachei Elyoy, Melech Malchei HaMelochim, Malchei HaMelochim HaKodosh Baruch Hu. Sholoi Malachei, Sholoi Malachei, Oy Malachei Elyoy, Melech Malchei HaMelochim, Malchei HaMelochim HaKodosh Baruch Hu. של אור החיים הקודש, למה נאמר בחיקויסאי? מה החוק כאן? מסביר אור החיים הקודש. לומדים וחוזרים על הלימוד. אם בן אדם היה תמיד זוכר כל דבר והיה בור סוד שאינו מאבד טיפה, לא היה לו חייס בלימוד. כדי להיות אומל בתוירה, הקודש ברוך הוא גזר שהוא ישכח, ובחיקויסאי כתוב גם פעמיים, כי זה על תוירה שבכסף ותוירה שבעל פה, אדוי נשולוים. מקהלת זמירס. המלך שהשולם שלו בחייני בשולם אדוי נשולם אדוי נשולם המלך שהשולם שלו בחייני בשולם אדוי נשולם Besiye yifkoy do si
ויש כל בני וייסי בכל עמכו ויסיסרו בי לחיים טובים מלשו אלוהי וסיי יפקוי דויסי ויש כל בני וייסי בכל עמכו ויסיסרו בי לחיים טובים מלשו אלוהי טרררם אוי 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 שבת טרררם אוי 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 שבת בחייני בשולוי אדוינה שולוי. עוד עניין מסביר האור החיים הקודש, שנאמר חיקויסאי, כי זה לא מספיק רק ללמוד, העיקר הוא ללמוד וגם ללמד. מתוך היימישה גזנגן 2 של MRM Music שיצא ממש לפני שבוע, זרו חיו של רב פנחס ובר, שמושר במקור על ידי סורלי ורדיגר. ילד הסולן שמענו את דובי דונגר, ועוד אומר האור החיים הקודש שנאמר ולכתכו בדרך, לכן כתוב ובחיקויסאי תלייכי, שנדע שאנחנו צריכים גם
כשאנחנו מלכים בדרך ללמוד. משפחת פריד, מיין זיידס מירס, איי מקוים כבודוי. איי מקוים כבודוי, כבודוי מולי מולי אוילום, איי מקוים כבודוי, כבודוי מולי מולי אוילום, איי מקוים כבודוי, כבודוי מולי מולי אוילום, משור סוף שויאלים שויאלים זה לא זה, איי מקוים כבודוי, משור סוף שויאלים שויאלים זה לא זה, איי מקוים כבודוי, Ay, me con que voy. איי מקוים כבודוי, איי מקוים כבודוי, איי מקוים כבודוי, איי מקוים כבודוי, na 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 כבודוי מולי מולי אוילום, איי מקוים כבודוי, איי מקוים כבודוי, כבודוי מולי מולי אוילום, Mishor sov shoyalim shoyalim ze lo ze. איי מקוים כבודוי, Mishor sov shoyalim shoyalim ze lo ze. איי מקוים כבודוי, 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 מולי מולי אוילום, איי מקוים כבודוי, כבודוי מולי מולי אוילום, איי מקוים כבודוי, כבודוי מולי מולי אוילום, משור סוף שויאלים שויאלים זה לא זה, איי מקוים כבודוי, משור סוף שויאלים שויאלים זה לא זה, איי מקוים כבודוי, משור סוף שויאלים שויאלים זה לא זה, כבודוי מולי ממשיך האור החיים הקודש ואומר, חישבתי דרוכי והושיבו רגלי אלי דיסחו. לכן כתוב, אם בחיקוי סי תלייכי, שדוד המלך אמר, כל יום הוא היה עושה חשבון מה עליו לעשות והיה יוצא לדרך, אבל רגליו הוליכו אותו לבית המדרש. אז אתה צריך להיות אומל בתוירה, שהרגליים ייקחו אותך לבית המדרש. וזכייני לגדל. זכייני לגדל, בוני מבני בוני, חכומי ינבוא בוני. אוי הווי אשר יראה אלוקים, עם שיימס זרע קודש בהשם דביקי. זכייני לגדל, בוני מבני בוני, חכומי ינבואני. אוי הווי השם יראה אלוקים, עם שיימס זרע קודש בהשם דביקי. מאירי מסוי לו, ותוילוי מעשים טויבי, ובכל מלאכת עבודת הבוערת. מאירי מסוי לו, ותוילוי מעשים טויבי, ובכל מלאכת עבודת הבוערת. מאירי מסוי לו, ותוילוי מעשים טויבי,
avodas aboire Imeiri mesuoilo Batoilu imasim toivi Ibechol meleches avodas aboire Vezakayini legadayil bunim imnai bunim Chachumim nevovonim Oy avaya Shem miray Elokim Am shayemes zera kodesh ba'ashaim dvakim וזכייני לגדייל בונים מבני בונים חכומים מנבוא בונים אוי אוי הוויה שמירי אלוהים עם שיימס זרע קודש בשיים ויקים Imehiri mesuo ilo Batoiru masim toivi Ilechol meleches avodas aboire Imehiri mesuo ilo Batoiru masim toivi Ilechol meleches avodas aboire Imeiri mesuoilo Batoiru imasim toivi Ibechol meleches avodas aboire Imeiri mesuoilo Batoiru imasim toivi Ibechol meleches avodas aboire שמענו את שירו של רב ברוך לוין וזכייני בעיבודו של רב יהושע פריד. אומר אור החיים הקודש, נאמר בכל דרוכך ודרועי. הרמב"ם פוסק, כדי שבן אדם יוכל לעמול בתורה צריך שיהיה לו גוף בריא ולעשות דברים נכונים, ולכן גם זה נכלל במחיקוי סייט אלייכי וסמצווי סייט תשמוירי, שאנחנו נעשה את הדברים הנכונים כדי שנוכל לשבת וללמוד. אנחנו עוברים להיימשי גזנגן 2, אין הרויך לכו, שירו של רבני הרשקוביץ. Oy oy lecha
אם בחיקוי סייט אלייכי ממשיך האור החיים הקודש ומסביר, היות שניתן רשות לכל יהודי לפרש בתורה כפי כוחו, שמה יאמר בן אדם 70 פנים לתורה, אז אני יכול לפרש גם דברים שהם ינוגדו להלכה. אומר אור החיים הקודש שחייב להיות בסוף כדי להגיע לבס מצווי סייטי שמורי, מתוך קומזיץ בגשם, דוד סטיין, פי הפסחה בחוכמה. Sayras chesed aleshaina Tzayfia halicha ispeisa Bilechem atzlos loy soichel Pia pascha Sayras chesed aleshaina Taifia halicha ispeisa Bilechem atzlos loy soichel Kamu vaneha vayashrua Sayras chesed aleshaina Tzayfia halicha ispeisa Bilechem atzlos loy soichel Pia pascha Sayras chesed aleshaina Tzayfia halicha ispeisa Bilechem atzlos loy soichel Kamu vaneha vayashrua Bahalo Vaye Halelo Rabbois Bonoy Sosu Chayil Viato Lisawal Kulono Yo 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 Kamu Vaneho Vayashrua Bahalo Vaye Halelo Rabbois Bonoy Sosu Chayil Viato Lisawal Kulono. שמענו את דוד סטיין מתוך קומזיץ בגשם. אם בחוקי סייט אלייכי הווה גוילי למוקם תוירה, אומר אור החיים הקודש, בן אדם רוצה להשיג תוירה על אמת, הוא חייב לדעת ללכת לחטט רגליו ממקום למקום עד שהוא מוצא את הבסמדרש ששם הוא מתקשר לתוירה והוא עולה בתוירה.
שירו הנפלא של אפרים רוזנבלום, לכי נראה לנו להשם, מתוך הקפלה קומזיץ. Maria litzur yishenu Ikad mafana besayda Uzmira isnari aloi Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Maria litzur yishenu Nikad mafana misayda Uzmira isnari aloi Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Maria litzur yishenu Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Maria litzur yishenu Ikad mafana besayda Uzmira isnari aloi Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Maria litzur yishenu Nikad mafana misayda Uzmira isnari aloi Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Maria litzur yishenu Lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem Lechu lechu nir'anina l'Hashem ממשיך האור החיים הקודש עם הפירושים ואומר, הפשט הוא, אם אתה רוצה בחיקוי סייטלייכו, זה ללכת לפרקי אובס וללכת ל-48 הקניינים שהתוירה נקנית בהם, ורק אז אפשר לקנות תוירה ולהגיע למצווי סי תשמוירי, כי רק על ידי קניוני תוירה מבינים תוירה, ורק אז אפשר לקיים כמו שצריך. מתוך שבס תשבי מאי הספיר עם ילד הפלד מאיר אליי רחיים בחסדך, הנה זה מגיע. רחיים בחסדך
שמענו את מקהלת שבסטיש עם ילד הפלא מאיר הלייבי. ממשיך האור החיים עם בחיקוי סייט אלייכי וסמצווי סייט תשמורי. אמר לשל התוירה כי מצוות, אם בן אדם חלילה וחלילה נופל ועושה עבירות יכולים לכבות את המצוות שלו. אבל כתוב בגמור בסויטה שהעבירה אינה יכולה לכבות את כוח התוירה שהוא למד, ולכן התוירה תישאר לנצח. אז אם בחיקוי סייט אלייכי שתהיה מיילים בתוירה, ממילא זה יעשה שהמצוות גם יישמרו, ואז יהיה לו את הזכות לנצח נצחים. מתוך האלבום השלישי של מקהלת משוררים, ברכת הבנים.
שבשומיים שיתיים בלבחו אבוסוי וירוסוי וסייה ירס השם על פונכו כל ימי חייכו וירוסוי מלפני וביני שבשומיים שיתיים בלבחו אבוסוי וירוסוי וסייה ירס השם על פונכו כל ימי חייכו וייתן לכו בונים איבונוס צדיקים וצדיקות עוסקים בתורה ובמצוות וייתן לכו בונים איבונוס צדיקים וצדיקות עוסקים בתורה ובמצוות שמענו את מקהלת משוררים, הסולן זרילי ברגר, ואנחנו עוד עם וורט של האור החיים הקודש. אז האור החיים הקודש אומר בהמשך, ותלמוד תורה כנגד כולם. מה הפשט? שתלמוד תורה יותר חשוב מהכל. אם בחוקויסא אלייכי, אז וסמצוותיי תשמעי ועשיתם מויסו. מה הפירוש? יש מצוות שאי אפשר לקיים. אתה לא כהן, אתה לא יכול לקיים מצוות כהונה. אין לנו בית המקדוש, אי אפשר לקיים את המצוות הללו גם. אבל אם אתה לומד תורה, אז הקדוש ברוך הוא עושה נשארנו כבר מצוותינו. אז הוא מעלה כאילו שעשינו את זה. ואם כך, אז זה חשוב מאוד. שאנחנו בעצם עושים את כל המצוות על ידי בחוקויסא אלייכי. אנחנו מיד שומרים מתוך משוררים 4, בכל מי שעוסקים בצורכי ציבור בימינו, השיר של רבי יהודה גרין. הנה זה מגיע. Alles zusammen bechor mi Oy sheoyski Oy bechor mi sheoyski Betzarch tzibur beyemuno Kodosh Baruch Hu Yishalem Tzichodo V'yosim mehem Kol machalo V'yibor l'chol gufo V'yislach l'chol avoyno בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחייהם ונאמר אמן. הוא ממשיך האור החיים הקודש ואומר
שמא מישהו יאמר, טוב, אני אעמל בתורה, גם זה טוב. אז הוא אומר, לא. לכן נאמר, אם בחיקויסי תלייכי, להיות המיילים בתורה, יש לזה תכלית, ואס מצוויסי תשמורי, שחייבים לקיים את המצוות אלו שבידינו לקיים. לא די רק להיות עמל בתורה ולדעת את הסוגיה, אלא צריכים, אחרי לעשו כשמייצה עלי בדהילכסה, גם לקיים. אנחנו ממשיכים עם השיר הסנערי מתוך זמירו סקווייר, לחן של רבי שלמה קרליבך. היו פורקימי, היו פורקימי, לבשי בגדן סיפרת חמי, סיפרת חמי, הסנערי מה היו פורקימי, מה היו פורקימי, לבשי בגדן סיפרת חמי, סיפרת חמי, על יד בן ישע בייס הלחמי, קרבו אל נפשי גאולה, על יד בן ישע ממשיך האור החיים הקודש, אם בחיקויסי תלייכי. מה הפירוש? כשבן אדם הוא אומל בתוירה, אז הוא רוצה רק עוד ועוד ועוד ועוד, והוא רוצה להתעלות ולזכות באמת להגיע למצב של ותלמוד תוירה כנגד קילום. כמו שאמרנו בהגדה, הנה קרבוני לפני הר סיני ולא ינוס עלוני יסע תוירה דייני, ההפך, אנחנו רוצים עוד ועוד תוירה. דואט של אברהם מאיר ויוסי גיל, בורך קייל אליליון, השיר המיוחד של רב מוישה גולדמן, זכר צדיק לברוכה. ברוך אל עליון אשר נוסן מנוחו לנפשנו פדיון מי שסבו אנוכו וידרוש לציון ירני דוחו אדונו תוגיוי נפש ננוחו השוימר שבוס הבייני מבס לא כירוצו כמנחו על מחבס רוי חייבו עדו בבויס מייל לחוילו ומים אסמוי לשבו וויסי יזי בני ימים במחולה יראי וויס במי ינאי מטעמים במלביש שייכו וויס זיווח משפוחו השוי מי שבו סביינים מבס דו קיילי רוצי כמינחו על מחבס וישרי כל חו יחלס השלים איכה יפל מייס כל צויכה שייכם בוער ופל אוי נחלו לא יזכה בוערי בשוב ופל בוערי בשוב ופל אוי נבא בחלו ימניחו כשמש לא בבוי זוכו השוי מי שבו סביינים מבס לא קיירוצי כמינחו על מחבס כל שוי מן שבוס קוידש קדוס מייכל אלוהי עינך חיבס קוידש קוירולוי ואם יאווי צהיו בדום חוי וסהיו אוי אוי יאו אשרי אלוהי אל
kava bailundoy mkhov boy leloy migil khoy shlicho hashoy may shavo savayni mavas lo kalerot sikmini kho al machavas Tinai tuvu roy lomim ruchoy bom nocho yashoy mer shabos abeinim havas lo keyerot ukemincho al machavas Zuchoy res yoy mashavos Karloy ki gavu Neizera goy shoy Tirara mal kainitai Udam le nafshoy Oyne v'gam simcho Vo'em le moshcho Ashoy v'shavo Abayni mabaf Du kalerut sikminichu amachavav Kodesh lo khem shavo samal kol toy butay khem ni yaberuchu bechol moy shvoy say khem lesasim eluchu lesasim eluchu Menavay khem yevnoy say khem evet vegam shivchu Ashoy may shavo savayni mavas lokayerot sikminichu al machavas ממשיך האור החיים הקודש בפרשה. אם בחיקוי סייט אלייכי כתוב בתורה, בעצם בירמיה, אם לא בריסי יוימם ולא אלו חיקי שמיים ואורץ שמתי, הווה אומר חוקות שמיים בארץ זה להתבונן בבריאה, שימו רמנייכם ראי מי בורו איילה. זאת אומרת, אם בחיקוי סייט אלייכי, אם אתה רוצה באמת לדעת תוירה כמו שצריך, אז חייבים גם להכיר בנפלוס הבוירה, שזה חלק מיני אלף בהעמוק הסתוירה. ואז אם בחיקוי סייט אלייכי מצווי סייט שמוירי, ואז סיסם מויסם. שמענו את רבי יצחק מאיר ורבי יוסי גיל, ועכשיו אנחנו שומעים ויהי רחמךו משוררים 4.
ועוד פירוש אומר האור החיים הקודש. חוק זה גם נקרא מנה של לחם מבית המלך. אם בחיקוי סייטלייכי, אם יש קמח, יהיה תוירה. ואם אין תוירה, הרי אין קמח. במילא שניהם צריכים ללכת ביחד. גם להיות סמלים בתוירה, וגם להבטיח שהבן אדם אוכל כמו שהוא צריך לאכול, כדי שיוכל ללמוד כמו שהוא צריך, ולהתרכז בלימוד, וממילא הלימוד והעמל שלו יגרום שיהיה לו גם לחם, ועל ידי זה הוא יוכל לקיים את התוירה ואת המצווס, את החיקים ואת המשפוטים. שמענו את ויהי רחמך ממשוררים 4, ואנחנו נשארים ממשוררים 4 ועוברים לשמוע את השיר נשמס כל חי. הנה זה מגיע אוטוטו. נשמס נשמס כל חי, נשמס נשמס כל חי, תבורייך שמחו השם אלוקייני. אוי נשמס נשמס כל חי, נשמס נשמס כל חי, תבורייך שמחו השם אלוקייני. בריאה כל גוסות תפו עיריך רוימי. בריאה כל גוסות תפו עיריך רוימי. זכרכו מלכייני תומי מן עולם יעמדו עולם. Alle zusammen, ja, האור החיים הקודש ממשיך בפירוש אחד לפני האחרון של אם בחיקוי סייטלייכי. יש חוק שהקודש ברוך הוא גזר על הנשמה להיפרד מהגוף, והיא המוות. אבל אם בחיקוי סייטלייכי, שבן אדם ידע שיום המוות מגיע ועושה שיב יום אחד לפני מיסוסכו, הרי כל יומוב יהיה בתשיבה. ואז אם חיקוי סייטלייכי, כל החוקים וכל המשפוטים וכל הצדוקה וכל המצווה שהוא עשה במשך ימי חייו יעמדו לו לאחריס היומים, וממילא לא יחסר לו שום דבר. ואז ועשיסמויסום זה יעשה את העולם שלו. חייב אודום לא אמר בסויך בייסוי ערב שבס עם חשייכו. הסרתם, עירבתם. האם באמת אנחנו מעשירים כל אחד את השני עם המעשים שלנו? אנחנו עושים דברים ביחד וכל אחד עוזר ומוסיף לשני שבאמת העבודה תהיה עבודתם? עירבתם, התערבבתם ביחד, שאף אחד אין פה שום גאות וכל אחד ידע שזה מייסי שותפוס? ואם אנחנו יודעים שהכל מעורב טוב טוב, אז אפשר ללכת להדליק נרות בכל ארץ ישראל. ואז לא רק בארץ ישראל, אלא נרות שבת יאירו מן אוילום ועד אוילום בכל העולמות, ונזכה באמת לאור יקורויס ואור מפלורים מעלו. אנחנו מיד מקדישים את השיר
ומר רב עקיבא, לכל אלו שעולים לציין הקודש במירון, אלו שנמצאים שם כבר, ואלו שיעלו במשך מוצא שבס ויום ראשון, וגם אלו שיאחרו ויעלו תוך 3 ימים של היורצייט של רב שמעון בר יוחאי, סריסו יוגוין אלייני ועל כל ישראל אומיין. אז הנה מגיע ומר רב עקיבא. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Oh yeah, Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Oh yeah, Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Umar Rab Akiva, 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 Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Ashreichem, Ashreichem, Ashreichem Yisroel. Lifnei mi Adonai metai lesem. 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 Ma'avichem b'shumayim, Ma'avichem b'shumayim, Ma'avichem b'shumayim, Ma'avichem b'shumayim. Be'yoymai, be'yoymai likvay zolay l'Hashem. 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 Ma'amikveh v'tayres admayim, Ha'kadosh Baruch Hu v'tayres zolay. Ma'amikveh v'tayres admayim, Ha'kadosh Baruch Hu v'tayres Yisroel. למי תודה ולמי ברכה? כמובן לריבונו של עולם שנותן לנו את האפשרות להביא אליכם קדישס השבס, עברים קייט והגשמק של שבס קוידש שעומד להגיע, שבס קוידש ערב ל"ג בעומר, המרונר שבס. תודה רבה רבה לכל משפחת רדיו כל חי 93 FM, 92.8 FM בסביבות ירושלים. תודה רבה לכל אלו שעושים את המוזיקה הווקלית ששמענו בכמה שבועות האחרונים, בעזרת השם בשבוע הבא, בזמירויס, ברויב שירו וזמרו. תודה רבה לרועי קנטן, הטכנאי המסור, ולא שכחנו לומר תודה גם לדוד קליגר, וכמובן למנדי אור. ושוב, הוא ראשון, הוא אחרון, אנחנו אומרים תודה לריבונו של עולם, על זה שהוא מאפשר לנו ונותן לנו את ההזדמנות כל שבוע לא ערער ליבו ישראל. כל מה שנותר לנו זה לאחל לכם ולנו שתהיה לכולנו, לכל עם ישראל, עזיסה, לכתיקה, דרהויבנה, גשמקה, מרונדיקה שבס, בשמחה וטיב ליבוב עד לב השמיים. אנחנו כהרגלנו מסיימים עם ושמרו בנוסח שרב שלוימני. זה מגיע. ושמנו בני ישראל אס השבוס אילסויס אס השבוס לדוי דויסום בריסוי לו
Yuvayim Ashri Shavas Vayinova. Good Shabbos.